אז בחמש לפנות בוקר אני מקבלת הודעה ראשונה לטלפון שבעצם מתבצע פינוי, הריסה של קרם בגושילו, של קרם של משפחת בן אליהו. והדבר הראשון שאני עושה זה אני פשוט קופצת מהמיטה ופשוט נוסעת לשם כדי לנסות לעצור את הדבר הזה, או למחות לפחות על הדבר הזה. וכשאני מגיעה ל... כשאני מגיעה לכרם שם, אני רואה את הדבר הזוועתי הזה, שבאמת של כל הדחפורים שמתחילים ככה לעקור את העצים ממקומם. ואז פשוט אני מנסה ככה לנסות מה שאני יכולה למחות על הדבר הזה, ופשוט מפקד המשטרה שנמצא שם בשטח, פוקד על, על, על שלושה שוטרים נוספים, ופשוט ליצור סביבי טבעת חנק כזאת. וכשאני מבקשת לצאת מהטבעת חנק הזאת, אחרי מספר דקות שאני בתוך הדבר הזה, כשכל פעם הוא מפמפם ואומר, אנחנו מגנים עלייך, אנחנו שומרים עלייך, כשזה מאוד מאוד ברור שהסיטואציה הזאת לא מגנה ולא שומרת, ואני רק רוצה שכל אישה תנסה לחשוב שנייה בתוך הדבר הזה, לעמוד רגע, ואז אני מנסה ככה לצאת מהטבעת הזאת, ושם קורה דבר היום ונורא. ובאיזשהו שלב שאני מצליחה לצאת, בעצם אותו שוטר שבעצם פיקד ואמר, נתן את הפקודה ליצור את הטבעת הזאת, הולך אחריי כשהוא מבין שהוא עשה מעשה כנראה מאוד מאוד חמור, ואומר לי, את נתת אגרוף לשוטר שלי, כשברור שבעצם מה שהוא מנסה לעשות זה לכסות על מה שהוא עשה רגע לפני כן. אני רוצה לומר, אני הגעתי לשם כי באמת אנחנו לא מוכנים להשלים יותר עם האכיפה הבררנית הזאת שמתחוללת פה. אנחנו לא מוכנים יותר לראות את ההתפשטות, ומי שרואה בשטח אז יודע, לראות את ההשתלטות ואת הבנייה הבלתי חוקית לאלפים שמתפשטת שם בכל מקום. ושם הכבשת הרש הזאת, ממש בגץ שוב ושוב באופן דרקוני, שולל את הזכויות הכי הכי יסודיות של אותם אזרחים תושבי יהודה ושומרון פעם אחר פעם, ובא והורס את הדבר. זה הסיפור האמיתי. דרך אגב, גם פינוי של נשים שם, פינוי של נערות שם, מתבצע על ידי חיילים, שזה דבר שהוא לא ייתכן. ואלמלא אני ניצבת שם ועוצרת ואומרת להם, זה לא צריך לקרות פה. יש הפרה בוטה של הזכויות הכי יסודיות שלנו, וזה משהו שאנחנו לא נאפשר אותו יותר. מדברת על המעשה, המעשה שהיה שם בטבעת חנק. כן, אז הטענות הן שקודם כל יש פה הפרה של החסינות שלי כחברת כנסת, אבל מעבר לזה, כאישה, ואני חושבת על כל הבנות שהגיעו לשם כדי למחות, כדי בעצם לנצל את הזכות האלמנטרית שלהם, הדמוקרטית שלהם, למחות על הפשע, על העוול הזה שנעשה להם מול העיניים, שפשוט הזכויות שלהם מופרות. אין עליהם הגנה, אף אחד לא מגן עליהם, אף אחד לא פה, אנחנו לא נשמע אף אחד שזה. ועכשיו, טוב, יש פה חברת כנסת שנפגעה, אבל זה קורה פה לכולם. אני רק פה של הדבר הזה, אני רק מנסה שמישהו פתאום עכשיו נרדות, אבל ככה זה ההתנהלות מולנו. אנחנו אזרחים לא סוג ב' אפילו, אנחנו, אין לנו סוג. והדבר הזה לא יהיה יותר. אנחנו לא נאפשר את זה. אנחנו נשתמש בכל הכלים שיש ברשותנו כדי שהדבר, העוול הזה, האפליה הזאת מול המתיישבים ביהודה ושומרון, לא, אנחנו לא נאפשר שהיא תתמשך. ואיזה קוראים יושב ראש המפלגה של הכנסה לביטחון לאומי? אז אנחנו, זה בדיוק הסיבה, השאלה שלך מצוינת, זו בדיוק הסיבה שאנחנו מבקשים באמת את אותם סמכויות של מג"ב. אני חושבת שהיום התמונות שמגיעות אלינו, עם ישראל ביקש מאיתנו ממשלת ימין מלא מלא. זה לא, זה לא תמונות שעם ישראל מבקש לראות. פעם אחר פעם אנחנו רואים בשבועות האחרונים דברים מאוד מאוד קשים. לא יכול להיות. אנחנו רוצים שתהיה פה מדיניות חדשה, מדיניות אחרת שמדברת בעוצמה, שמדברת עם אמת, שאת מה שהבטחנו שנעמוד מאחורי המילים שלנו. עם ישראל ראוי למנהיגים שאומרים לו את האמת, שהם נאמנים לדרך. ואי אפשר יותר לספר לנו על ממשלת ימין מלא מלא ולפעול בצורה אחרת. מה אתם עושים?
ואני רוצה לומר, אני רואה כמה, דיברת על ראש המפלגה שלי, השר לביטחון לאומי, שכמה אני רואה כמה הוא צריך, כמה הוא נאבק וכמה הוא נלחם בשביל עם ישראל וכמה הוא פועל וכמה הוא עושה. וצריך להבין, יש פה מדיניות שהשתרשה במשך שנים, מדיניות של רפיסות, של חולשה, של אכלה, של שקט מדומה. ואת המדיניות הזאת אנחנו חייבים להפסיק, ואנחנו לא נשקוט, אנחנו לא נאפשר את המדיניות הזאת כשאנחנו נראה גם את האפליה הזאת וגם את האכיפה הבררנית הזאת וגם את היהודים פה שנרצחים פעם אחר פעם. אבל אני רוצה רק לומר לסיום, היום גם לצד זה אנחנו גם אנשי אמונה, וברוך השם אנחנו גם רואים שדברים טובים קורים, והיום ברוך השם עובר פה ברוך השם חוק של ביטול חוק ההתנתקות, הביטול מצפון השומרון, ביטול החוק הביזיוני הזה, הפושע הזה. לראות את הדבר הזה היום, ובאמת אחרי 17 וחצי שנה של מאבקים שאנחנו מנהלים פה, אני לא יכולה לתאר, אני ממשפחות מגורשי חומש, והייתי שם, היינו הבית האחרון, ושם הבטחנו שנחזור, והיום אני חושבת שאני ניצבת מול אותה משפחות. יכולה להגיד שאנחנו עשינו את זה. תודה.